אנחנו אורי ומרים. Yes. היינו אמורים להתחתן באולמי אילבל, תלפיות. ביום ראשון האחרון. יום לפני החתונה, מוצא שבת, מגיעה הצהרה חדשה של ביבי. צריך לצמצם לעשרה אנשים. החלטנו להקדים את החתונה ביום. האמת שהיה לנו חתונה הרבה יותר טובה ממה שיוצא באולם. באמת, היה רק שמחה, רק ריקודים. רק שירים. אף אחד לא חשב בכלל על אוכל. כולם פשוט הביאו את עצמם ובאמת, היה מדהים.